Yeah. אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, אליהו הגרוסמני, אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, אליהו הגרוסמני. יצא לי להיות רק לרגע קט, אבל הזמן אצלו זה סתם קונספט מופשט. האוכל הרותח מתחילתו זה קר, והחלק יבשה זה הקינוח המוכר. מוקדם ולמסך יוכר, כמו בסוף אני רק מתיירק, צועק חמור. ריבר בארון, שעון הרגל. המשקפיים לחוקה איפה בבית כנסת, ישר תופס סיפוד, תופס את הניגוד, הכרה נשאר עמוד, הבדיחה משובשת, אבל יש לו בנמצא, איך הלולב נוסע דרך כביש הערבה. אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, אליהו הגרוסמני, אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, אליהו הגרוסמני. הילד בן 30 מלוכון גבוה, אהבה בשבילו תוצאה עד לגלבוע. אני עובד בהייטק, יש לי כסף משלי, אז על מה אתה עדיין משלם לי? על המכבי שלי. ואם הוא רק רוצה לנוח בסלון, אבל אתה סגרת דיל כאן, תשתגע מלון. היא אומרת לא רוצה, מפעילה קצת גובה, אבל מול המילים זרמה, אין לאן לברוח. במהרה יבוא אלינו עם משיח, עם משיח.